אתם רגילים לדירות מתפרקות ולבעל בית שאינו מוכן לשפץ אף פעם? הכירו את הדירות החדשות בשוק. פינת אוכל, סלון עם טלוויזיות, כמובן וי-פיי באיכות גבוהה, שירותים. מאות דירות, Airbnb, עברו החודש לשוק השכירות. בעצם כשהקורונה גרמה לזה שהשמיים יסגרו, כל ההכנסות שלנו בעצם הפסיקו בבת אחת. אנחנו מזכירים כשכל החשבונות הם כבר כלולים בפנים. מקבל דירה מובזרת עד רמת המזלג, כל מה שצריך זה להביא את הבגדים וזהו. כמה מהדירות מוזכרות לתקופה קצרה. בעלי בתים אחרים מעדיפים לחתום חוזה לשנה עד יעבור זעם. והמחירים אינם נמוכים כלל. יש שם הכל מהכל, מקרר, מיקרוגל, קיריים, חשמליות. יש שם צריך. הדירה זה 3.5 בבין עירייה, כולל חשבונות. לדריקו זה 3,700. שוב שם החשבונות הזה ביקר. אוקיי, וגם 25 מטר? כן, משהו כזה. יש אנשים שדווקא מרוצים מהיעלמות התיירים, הדיירים הוותיקים בשכונות שסובלים שנים מהשכנים מחול. אני בבניין שלי, מספר דירות הועברו להשכרה ארוכה, וזה תענוג. שירה, יש לי שכנים. הבניין שלנו ללא שכנים מנוכר. אין עם מי לדבר, את גרה במקום שעוברים, הולכים, חוזרים, עוד דירות רפאים, ריק, בניין ריק. סוף סוף יש כמה זוגות צעירים, ישראלים. את הולכת בלובי, מחייכים, אומרים לך שלום. וגם הסטודנטים שמחירי השכירות מכבידים עליהם לא בדיוק בוכים על אובדן התיירות. אם אני עכשיו סטודנטית שרוצה לשכור דירה, והיכולת הכלכלית שלי יותר קטנה מבן אדם שמגיע מחול שיכול לשלם יותר, אז יהיה לי מאוד מאוד קשה לשכור את הדירה ואין לי יכולת להתחרות בבן אדם כזה. המעבר מדירות רגילות בשוק השכירות לדירות Airbnb אולי מחייב שינוי תפיסה. יש לי שתי דירות חדר עם מרפסות, אחת גדולה יותר, אחת קטנה יותר, אחת ב3 ואחת 3.5, אבל הם בלי מטבחון. כאילו, היא חשוב לך מטבחון. חשוב לי, יכול. כן, יש כאלה שאוכלים גם בחוץ. המחיר אולי קצת גבוה, אבל הסטנדרט בית מלון. אז הדירה עצמה היא דירת סטודיו, ממש כמו בחדר בבית מלון, רק כמובן הרבה יותר מובזרת, עם נוף מדהים שבאמת לא מקבלים בשום מקום אחר. לא מעט פעמים, בעל הבית עדיין צריך להחזיר את ההשקעה. דירת סטודיו זה יכול להגיע ל-30-40 אלף שקל, לדירת סטודיו מאלף עד תף. הרמה היא הרבה יותר גבוהה, אין מה לעשות, ברגע שאתה נכנס לדירה מרועטת ומובזרת, אז המחיר הוא גם בהתאם. משבר הקורונה היכה בתיירות באופן קשה וגרם הפסדים כבדים למי שהשקיע את הונו בדירת אירוח לתיירות. אולי המשבר הזה יצליח להחזיר לתושבי תל אביב וירושלים כמה דירות שיגדילו את שוק השכירות.